טוב. יפה, אז אנחנו עוסקים, ראינו אתמול את המשנה כאן בדף פה עמוד ב', משנה שעוסקת לא בפסולים שעלו על גבי המזבח, אלא בדברים שהם בכלל לא ברי הקרבה. בתחילת המשנה דובר על בשר שעומד לאכילת כהנים או ישראל, והנושא שהגמרא הרחיבה בו הוא גידים, עצמות וטלפיים, כל מיני דברים שהם לא בשר, אין סיבה ואין צורך להקריב אותם, ועל כן בעצם אין סיבה להעלות אותם על המזבח, אלא שחילקה המשנה בין מצב שבו הם עדיין מחוברים בבשר, ואז אם כבר מקטירים את הבשר אז מקטירים הכל ביחד, לבין מצב שבו פרשו ואז לא מקטירים אותם. אז סיימנו בברייתא כאן בדף פי וו, פה מצאנו את דעת הנקמה, שהולך הפוך מן המשנה ואומר אדרבה, כן צריך להקטיר את הכל ביחד, עצמות ובשר, כל מה שיש, לעומת דעת רבי שחלק עליו, ובאמת, לפחות לפי רש"י, למד כמו משנתנו, שבמידה והם פרשו, אזי לא מעלים אותם על המזבח, ואפילו אם עלו ירדו, כי ברגע שהעצם פרשה מן הבשר היא בעצם לא קשורה בכלל להקרבה, לעומת מצב שבו העצם כן מחוברת אל הבשר, ואז מקטירים את הכל ביחד, זו עמדתו של רבי. לגבי שתי השורות או שלוש השורות הבאות בגמרא, יש הבדלי גרסאות גדולים כאן, האם נכון להביא את הציטוט מן המשנה, או שבעצם מדובר על אותו המשך משפט שקראנו אתמול. אז אנחנו עצרנו בדף פ"ו עמוד א' כאן בנקודותיים, כאמור זו מחלוקת גרסאות האם בכלל יש כאן נקודותיים, ועל מה בדיוק מוסב הקטע הבא בגמרא, על מה מוסבת המאמרה הזאת של רבי זעירא. אמר רבי זעירא, לא שנו, אלא שפרשו כלפי מטה, אבל כלפי מעלה קרובי הוא דאקריבו לעיכול. והשאלה, כאמור, המחלוקת הגרסאות כאן זה מה זה לא שנו, לא שנו מה. אבל ההבנה הפשוטה זה שרבי זעירא ממשיך את דעת רבי שבה סיימנו עכשיו את הברייתא. רבי שאמר כזכור שתי הלכות. א', רבי אומר שאם העצם פרשה מן הבשר לא מקטירים אותה, וב', רבי אומר שהיות שלא מקטירים אותה אפילו אם עלתה, תרד. על זה בא רבי זעירא ואומר, לא שנו אלא שפרשו כלפי מטה, אבל כלפי מעלה יקרו ויהודי הקריבו לעיכול. כלומר, אם בסופו של דבר, העצם הזאת, אתה אולי לא נשרפה לגמרי, אבל היא נשמטה מן הבשר כבר כשהיא על המזבח, קרוב למזבח, או קרוב לעיכול, קרוב למקום המערכה, אזי באמת לא צריך להוריד אותה, אלא דינה בהקטרה ממש. כאמור, מחלוקת הגרסאות ממשיכה על ה-2-3 שורות האלה, משום שיש שאלה גם על צמד המילים הבא, מה זה ואפילו פרשו. אבל בואו נלך עם הגישה הפשוטה של רש"י, שמדובר על המשך דברי רבי זעירא. אלא על קושייה על דברי רבי זעירא. כלומר, טוען רבי זעירא, שגם אליבא דרבי, שעצמות שפרשו אין צורך להקטירן, ולא זו בלבד שאם העלו אותם על המזבח אז ירדו, אבל אם פרשו כלפי מעלה, כלומר התקרבו אל מקום האש, אז צריך להקטיר אותם. ועל זה תמהה הגמרא ושואלת, ואפילו פרשו? כלומר, לא הבנתי. הרי רבי אמר שאם העצם פרשה מן הבשר, מה דינה? כלום, לא ברת הקטרה בכלל, צריך להוריד אותה לגמרי. אז מה זה משנה, פרשו לכאן, פרשו לשם, התקדמו לכיוון הזה, לכיוון ההוא, עצם כשהיא עומדת בבדידותה היא לא בת הקטרה. וזה מה שתמהה הגמרא על רבי זעירא ואומרת ואפילו פרשו, אז יש כאלה ששמים פה את הנקודותיים. כלומר, שרבי זעירא הוא כאילו המשך המשפט הקודם, אבל ואפילו פרשו חוזר על עצם הברייתא, או חוזר אפילו על הברייתא הראשונה שראינו בסוגיה. אבל כאמור בואו נלך עם רש"י, שואפילו פרשו זה קושייה על רבי זעירא. רבי זעירא שמחלק בין כלפי מעלה כלפי מטה, מה זה משנה? הרי אם העצם פרשה מן הבשר, בכל מקרה לא מקריבים אותה. שואלת הגמרא על רבי זעירא ואפילו פרשו? אמר רבא, הכי כאמר, לא שנו, אלא שפרשו לאחר זריקה, אבל פרשו קודם זריקה, עתה זריקה ושריתינו אפילו למעבד מניו קטה דסקיני. כלומר, באמת רבי זעירא לא מדבר על שאלת כן הקטרה או לא הקטרה, אלא היות שרבי זעירא מדבר בדעת רבי, שאומר שהעצמות לא מקטירים בכלל, אלא אם כן הם בתוך הבשר, אבל אם הם פרשו מן הבשר לא מקטירים בכלל. על זה בא רבי זעירא ואומר, לא שנו אלא שפרשו לאחר הזריקה, ואז באמת דינם שאם עלתה תרד, אבל אם הם פרשו קודם הזריקה, עתה היא זריקה ושריתינו אפילו למעבד מיניו קטה דסקינא. כלומר, אם העצם פרשה מן הבשר עוד לפני הזריקה, אז מצד אחד במרכאות אמרנו, זה לא חומרה, אלא אמרנו שהיא בעצם לא קשורה להקרבה, אין מה להקריב אותה. מרבה לא זו בלבד שאין מה להקריב אותה, אלא שהיא גם איבדה את כל קדושתה. אפשר לעשות ממנו מיניו אפילו קטה דסקינה, כלומר, זה חולין גמור. אין בזה איסור מעילה, אין בזה קדושה. העצם הזאת
העובדה שאנחנו לא מקטירים אותה אומרת שהיא בכלל, בכלל, בכלל לא קשורה לעולם הבשר, אין בה שום דבר של בשר, אם אין בה בשר, אם אלה אין בה גם קדושה. ואם אין בה גם קדושה, אז לאחר ההקרבה אפשר לעשות ממנה אפילו קטה דסכיני. סבר לה כיד אמר רבי יוחנן משום רבי ישמעאל, נאמר לא יהיה בעולה, על מה נאמר לא יהיה בעולה? על האור. האור של העולה לא יהיה, הכוונה שהאור שייך לכהן. נאמר לא יהיה בעולה, ונאמר לא יהיה באשם. מה אשם עצמותיו מותרים, אף עולה עצמותיו מותרים. מופני, גזרה שווה מופנה, כלומר לא למדנו משהו אחר מן המילים הללו, אלא הן באו רק לגזרה שווה, די לא מופני, איקה למפרח, מה לאשם שכן בשרו מותר. ועל כורחנו שצריך לא יהיה יתרה שכתיב, דהיינו שבאמת מדובר על מילים מופנות. כמובן, החילוק, הפירחה שאומרת על הגמרא, שאומרת הגמרא על הגזרה שווה, היא פירחה מובנת מאוד, כי מה ההבדל בין עולה לבין אשם? בדיוק, כלומר עולה, כל הרעיון, כל הוורט בעולה מהו? שהיא עולה, שהכל כליל. ולכן הייתי חושב שבעולה, גם אם תאמר שפיזית אי אפשר להקטיר עצמות או משהו כזה, אבל העצמות כן עומדות להקטרה, הן עומדות להקרבה, יחד עם כל הבהמה. מה שאין כן אשם, רק את האמורים הקטירים, והשאר, הכוונה הבשר עם העצמות, הולך לכהנים. ואז אתה יכול להגיד, זה בעצם חוזר לדיני אכילה הרגילים. שהכהן צריך לאכול את הבשר, וכדרך כל הארץ באכילה, שאוכלים את הבשר ואת העצמות, זורקים לכלבים או לפח או לא יודע מה, אבל אין לבן אדם מה לעשות עם עצמות. ולכן אם היית אומר לי שמעצמות האשם אפשר לעשות קטה דסכינה, טוב, זה הגיוני, יש בזה טעם. כי בעצם כל הרעיון של העצמות האלה זה שהן עומדות לאכילה, הבשר נאכל והעצמות נזרקות, אבל בעולה שכל עניינה הוא ההקרבה, אז הייתי אומר שמה פתאום, איך אתה יכול לעשות קטה דסכינה מהעצמות, מה פתאום? לכן צריך לומר שהגזרה שווה מופנה כדי לומר שכמו שלא יהיה, כמו שהאור של העולה שייך לכהן, ככה גם העצמות של העולה שייכות לכהן. אז עד כאן דבריו של רבא. אם שמתם לב, יש היגיון בדעה שמעתיקה את הנקודותיים ל, ואפילו פרשו שזה לא מוסב על דבריו של רבי זיירה, כי אחרת לא כך מובן מה הקשר בין התקרבו לכיוון האש או התרחקו מן האש, לבין השאלה אם יש מעילה או אין מעילה. לכאורה מדובר על שאלות שונות, וזו כאמור המורכבות כאן בסוגיה, מה הולך על מה, מה הוא בדיוק קושייה על מה, ומה תירוץ על מה. אבל בכל מקרה זו דעתו של רבא, שאם הן פרשו קודם הזריקה, לאחר הזריקה הן כבר הופכות להיות חולין גמור, עד כדי כך שאין בהם איסור מעילה, ואפשר לעשות בהם כל דבר. מי דבר רבדא בר אהבה, עצמות קודשים, לפני הזריקה, כאשר הקורבן הוא דבר יחידה אחת שלמה, אז מועלים בהם. לאחר הזריקה אין מועלים בהם, ושל עולה מועלין בהם לעולם. אז זה בדיוק הפוך מרבא. מרבא. כל הוורט של רבא היה גזירה שווה שאומרת, גם בעצמות אשם וגם בעצמות עולה, קודם זריקה אני עוד לא יודע, כי הוא לא אומר בפירוש, אבל ודאי שלאחר זריקה גם קטה דסכינה. ואילו כאן נאמר בפירוש לגבי עצמות עולה, שלעולם הן אסורות. עונה הגמרא, לא, צריך לתקן את הברייתא ולומר, אימה ושל עולה פרשו לפני זריקה באמת אין מועלים בהם, כי מלכתחילה הם עמדו כדבר נפרד, אבל אם הם פרשו רק לאחר הזריקה, מועלים בהם. כלומר, כן אפשר לאחד את הברייתא הזאת של רבא דבר אהבה עם דבריו של רבא. כי כאמור, גם רבא התעקש ואמר שהם פרשו קודם הזריקה. למה זה חשוב שהם פרשו קודם הזריקה? כי בשעת זריקת הדם, מה היה דין העצמות? הפוך, מה היה דין העצמות? אם הם פרשו קודם זריקה. אם פרשו קודם הזריקה, דין העצמות, זה גורניש, זה שום דבר, לפח. ולכן באה הזריקה, ואמרה, אתה יכול לעשות מזה כל דבר, אפילו קטה דסכין. וזאת כוונת הברייתא. אבל אם פרשו לאחר הזריקה, אז זה אומר שבשעת הזריקה, מעמדן היה להקטרה. כי אנחנו, כזכור, כל הסוגיה היא על פי משנתנו ועל פי רבי, שכל עוד העצם מחוברת לבשר, דינה בהקטרה. ועל כן, אם בשעת הזריקה, העצם הייתה מחוברת בבשר, היא בעצם עומדת להקטרה. אבל, למרות שהצלחנו ליישב את הברייתא עם רבא, אומרת הגמרא, רבא ודאי לא מתיישב עם המורה אחר, וזה רבי אלעזר, ופליגא דרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר, פרשו לפני הזריקה מועלין בהם, לאחר הזריקה לא נהנין ולא מועלין. היגיון בדיוק הפוך מזה של רבא. מה אומר רבי אלעזר? אם הם פרשו קודם הזריקה, אז אין שום דבר שהתיר אותם מידי מעילה. הזריקה היא אולי מה שהיה מאפשר לי להמשיך בדרך, אבל קודם הזריקה, בואו נגיד ככה, כאשר העולה חיה, יש בה מעילה או אין בה מעילה? ברור שיש בה מעילה. כלומר, הפתח היחיד לדבר על אין מעילה, זה אך ורק אחרי הזריקה.
לפני הזריקה זה בהמה כבהמה, וברור שיש מעילה בכולה. רק לאחר הזריקה אני עוד בכלל מוכן לדבר על משהו. ולכן אומר רבי אלעזר, פרשו לפני הזריקה ועד יש שמועלים בהם, כי שום דבר מעולם לא התיר אותם. אם הם פרשו לאחר הזריקה, אז זה מצב ביניים. לא נהנים ולא מועלים, זה בדרך כלל דין דרבנן. שלא נהנים, שלא נהנים ולא מועלים, הכוונה שמצד אחד אין בזה מעילה דאורייתא, אבל מצד שני יש איסור ליהנות מהם. התוספות קצת מתלבטים על מה שאמרתי עכשיו. בדרך כלל הביטוי לא נהנים ולא מועלים מדבר על דין דרבנן. התוספות כאן מעלים אפשרות שמדובר על דין דאורייתא. כלומר שלא מועלים בהם מדאורייתא, אבל האיסור ליהנות מהם גם הוא איסור דאורייתא. טוב, אז חיפשתי אתמול, ניסיתי למצוא בראשונים עוד מישהו מתייחס, גם התוספות אומרים את זה ככה דרך אגב בהערה קצרה, אבל בכל מקרה, בדרך כלל, אני אומר עוד פעם, הביטוי היותר מקובל שלא נהנים ולא מועלים, מדבר על דין דרבנן ולא על דין דאורייתא. זהו, עד כאן לגבי הנושא הזה של גידים ועצמות. כפי שאמרתי, זה לא קשור לעניין של פסולי מזבח, ואם עלו לא ירדו. כל הדין בגידים ועצמות של אם עלו לא ירדו תלוי בדעת רבי, האם אם עלו בכל זאת ירדו, או שגם עליהם אנחנו אם עלו לא ירדו, אבל זה סוגיה שעומדת בפני עצמה. וגם הקטע הבא בגמרא, שוב, לא קשור לקורבנות הפסולים של אם עלו ירדו או לא ירדו, אלא קשור לדין אחר, זה דין שכבר הוזכר בדרך אגב לפני כן, אבל כאן הסוגיה מרחיבה בו, וזה הדין של פוקעין. מה זה פוקעין? טבע האש לחמם את החומר לחום מאוד מאוד גבוה, עד כדי כך שלפעמים יש פיצוץ. מה זה פיצוץ? זה קורה בכל מנגל, בכל מדורה, שמשהו קצת מתעופף לו, איזשהו גיץ או גחל או אפילו חתיכת בשר, כתוצאה מזה שהבשר רותח, העצמות מתפרקות, הבשר מתפרק, ויכולים לעוף חתיכות, יכולות לעוף חתיכות מעל גבי המזבח. והשאלה, מה הדין חתיכה כזאת שפקעה והתרוממה ואפה מעל גבי המזבח? כמובן, יש לדון כאן הן בבשר כשר, שזה עיקר הדיון בגמרא. עזבו את כל הפסולים, אנחנו לא מדברים על אם עלו לא ירדו וכל הדין. קורבן רגיל, בשר רגיל. הקטרת האמורים של הקורבן, לכתחילה נעשית ביום, בפועל יכולה לעשות גם כל הלילה, אפשר להקטיר איברים ופדרים כל הלילה. מה הדין חתיכת בשר שאפה מעל גבי המזבח? כמובן שיש לדון גם באותן שאם עלו לא ירדו, ואז יש לי כאן מצב שאומנם אם עלו לא ירדו, אבל אם הם בפועל ירדו, השאלה אם כן מחזירים או לא מחזירים. זאת בפשטות השאלה במשנה, אבל כאמור הדיון בגמרא לא רוצה להתמקד בנושא הזה של הפסולים, אלא גם בקשרים ובשאלה האם כבר התקיימה בהם חובת הקטרה או לא. אם אנו לא ירדו, זה לא מדבר על דין, כאילו בסטטוס של הקורבן? לא הבנתי מה אתה מתכוון. כאילו איך זה קשור לפקור או לא? לא, זה מה שאני אומר, זה לא קשור. זה מעניין לעניין באותו העניין. המשנה הזאת מעניין לעניין באותו העניין, לא מדברת בהכרח על פסולים. הוא זה אומר בהכרח ששלטה בהן האור. כן, שלטה בהן האור ואז הן פקעו. כן. מה? שלטה בהן האור זה... נכון, בסדר. יפה. השאלה הפרשנית לגבי המשנה היא השאלה לגבי המילה הראשונה בה, כאשר אומרת המשנה וכולן. אומר רש"י וכולן, כל הנח פסולים שעלו דתנן בהן לא ירדו, בין עצמות וגידין שאלן מחובר ועיקלתן האש. כלומר רש"י אומר שוכולן הולך על כל מה שלמדנו מתחילת הפרק, על כל הפסולים, שכולן שפקעו מעל גבי המזבח, לא יחזיר. כלומר, דווקא בשר פסול, דווקא משהו שדינו שאם עלה לא ירד, הוא פסול, שרצחילה לא מקטירים אותו, אבל אם עלה לא ירד, דבר כזה, אם הוא פקע על גבי המזבח, לא מחזירים אותו למזבח. זה פירושו של רש"י, חלק עליו הרמב"ם, גם פירוש המשנה וגם בהלכות, שהוא מסביר שוכולן מוסף אך ורק על המשנה הקודמת, לא על הפסולים, אלא דווקא על גידים ועצמות. גידים ועצמות שאמרנו שלכתחילה אין מקטירים אותה, בפועל אם הקטירו את הבשר יחד עם העצמות, ואז פקע העצם או הגידים או הטלפיים מעל גבי המזבח, על זה אומרת המשנה, כולן שפקעו מעל גבי המזבח לא יחזיר, וכן גחלת שפקע מעל גבי המזבח גם כן לא יחזיר, כי הגחלת היא לא חלק מהותי, אין מצווה של הקטרה, של הקרבה בגחלת, ולכן אין צורך להחזיר אותה, וגם זה דיון שיש כאן בראשונים, אם כאשר נאמר לא יחזיר, הכוונה אסור להחזיר, או הכוונה לא חייב להחזיר. אם מדובר על הפסולים, אז אסור להחזיר, נכון? כי ראינו שגם באותם פסולים, שאם עלו לא ירדו, אבל אם ירדו לא יעלו. לעומת זאת, אם מדובר על גידים ועצמות, כנראה הכוונה לא צריך להחזיר, אבל בפשטות אין איסור להקטיר אותה. אז זה לגבי לא יחזיר, כאמור זה החלק הראשון במשנה, אבל הגמרא מתמקדת בחלק השני שאומר, איברים, איברים, בסדר? כאן לא מדובר על פסולים, אלא על איברים כשרים. גחלים, פשוט שמותר אבל לא. בדיוק, גחלים זה ודאי, נכון, זה הערה נכונה, גחלים ודאי שהכוונה לא חייבים להחזיר.
לא, בפשטות לא יהיה איסור להחזיר את הגחלים. כאמור, השאלה הגדולה היא לגבי איברים, כלומר ממש איברים כשרים והכל בסדר שצריך להקטיר אותם, איברים שפקעו מעל גבי המזבח. האם צריך או לא צריך להחזיר? כאן יש היגיון רב לומר שצריך להחזיר, כי צריך לקיים במצוות הקטרה, ואז אומרת המשנה חידוש גדול שהוא יהיה הדיון בגמרא, קודם חצות יחזיר ומועלים בהם, לאחר חצות לא יחזיר ואין מועלים בהם. ברמה קובע, חצות עליי. אם הם פקעו מעל גבי המזבח לפני חצות, לא טוב. לא התקמה בהם חובת הקטרה, ולכן מצד אחד צריך להחזיר אותם למזבח, וממילא, יש בהם מעילה, למה? מה הקשר? מה ההגדרה ההלכתית? לא. לא נעשית מצוותו. איסור מעילה פוקע ברגע שנעשית מצוותו, ברגע שהדבר בא אל ייעודו ואל תכליתו. היות שאם הוא פקע לפני חצות חובה להחזיר אותו, ממילא לא נעשית מצוותו. לעומת זאת, היות שלאחר חצות הלילה אין חובה להחזיר אותו, ממילא אין בו גם מעילה, כי כבר נעשית מצוותו, וכמובן השאלה הגדולה היא, מה פשר חצות הלילה? מה פתאום, לפני חצות, לאחר חצות, הרי לכאורה מה אמור לקבוע? מה? לא. מה אמור לקבוע? לא. בדיוק. זה לא אמור להיות שאלה של זמן, זה אמור להיות שאלה של מציאות. בפועל, זה הוקטר או לא הוקטר? תקבע כמה זה הקטרה, כן, כמו שבמסעדה, להבדיל אלפי הבדלות, שואלים אותך, אתה אוהב את הבשר שלך, את ההמבורגר שלך, מוכן ככה או מוכן ככה או חצי מוכן, תקבע מה זה נקרא מוקטר, מה זה נקרא שהוא עבר את הקטרתו, וזהו, אז משנה מתי זה קרה. וזה בדיוק תהיה השאלה של הגמרא, וזה יהיה עיקר הדיון בגמרא. יפה, אני רק קורא את המשפט האחרון של המשנה, לדעתי לא נספיק להגיע אליו היום, אנחנו חוזרים לדיני המזבח מקדש, אם אתם זוכרים את התרשים שעשיתי אתמול, אז זה הלבנה הכי ימנית, כשם שהמזבח מקדש את הראוי לו, כך הכבש מקדש. וכשם שהמזבח והכבש מקדשים את הראוי להן, כך הכלים מקדשים. כלומר, הדין הזה של אם עלו לו ירדו וקידוש פסולים וכו', נכון לא רק במזבח, אלא נכון א', גם בכבש, וב', נכון גם בכלי הקודש. כל אחד מהם מחייב דיון בפני עצמו, אם נספיק, לא מאמין שנספיק, אבל אם נספיק נאמר על זה כמה מילים היום, אם לא, אז נגיע לזה מחר. כאמור, אנחנו עוסקים לא בקורבנות פסולים, אלא בקורבנות כשרים, ובדין של הקטרת איברים, מה קובע לעניין הקטרת איברים. שואלת הגמרא, היכי דמי, היכי דמי שחצות לילה קובע משהו, שחצות בכלל רלוונטי, כמו שאמר דו, אי דאית בו ממש, כלומר אם זה איבר שפקע לגמרי ואתה רואה שהבשר נע, בקושי נגע בו האש, אי דאית בו ממש, אפילו לאחר חצות נמי, מה זאת אומרת, מה זאת צריך להקטיר אותו? הרי אף אחד לא הקטיר אותו, הוא בשר נע, הוא לא התבשל באש. ואיד אלית בו ממש, כלומר אם זה משהו שכבר לא נשאר כלום, זה חתיכת בשר שרוף וצלוי וחרוך, אז אפילו קודם חצות נמי לא, כמח תחון תחנת, בשר שרוף שרפת, כאילו זה כבר שרוף, מה אתה רוצה? מה זה משנה שזה לפני חצות? באמת השאלה גדולה, וכך גם נפסק להלכה. כלומר, שאם הבשר נע לגמרי ואתה רואה שהוא לא נשרף, ודאי שחובה להקטיר אותו. ואם אתה רואה שהוא שרוף וצלוי לגמרי, גם כן ודאי חייב להקטיר אותו. וכל הסבך הגדול, הסוגיה המסובכת שנראה עכשיו, קשורה להוקימתא הבאה, אומרת הגמרא, לא צריכה בשרירי. מה זה שרירי? אומר רש"י, קשין שנתקשו מחמת האש. כלומר, משהו באמצע. זה מצד אחד משהו שאתה לא יכול לומר שהוא נשרף, לא יכול לומר שהוא נקטר באופן מלא. מצד שני, זה לא בשרנה. הוא משהו באמצע. ולכן מה קובע? אם זה קודם חצות לא יחזיר, אם זה לאחר חצות, אם זה קודם חצות חייב להחזיר, אם זה לאחר חצות לא חייב להחזיר, וכמובן עדיין הבן שואל, אז מה? עוד פעם, תחליט. תחליט האם שרירי זה נחשב הקטרה או לא, הרי אתה עצמך אמרת, שאם הוא הוקטר לגמרי, פשיטה שלא צריך להחזיר. ואם הוא לא הוקטר בכלל, פשיטה שכן צריך להחזיר. אז על השרירי הזה, לא יודע, תחליט. באמת שואלת הגמרא מנעני מילה, אז מנעין לנו שיש איזו חלוקה בין קודם חצות לאחר חצות. אמר רב, כתוב אחד אומר, כל הלילה והקטיר, בסדר? על המזבח תוקדבו, כל הלילה וכולי, והקטיר, וכתוב אחד אומר, כל הלילה והרים. מה זה והרים? מה זה והרים? על מה נאמר והרים? תרומת הדשן. מה זה תרומת הדשן? תרומת הדשן יוצאת מתוך נקודת הנחה שמה? שנסתיימה הקטרה. ששמתי בשר על המזבח, הבשר כבר נשרף ונצלה, הפך להיות דשן, ואת הדשן הזה אני צריך לתרום. אם כן, אומר רב, כתוב אחד אומר כל הלילה והקטיר, כתוב אחד אומר כל הלילה והרים, חלקהו, חציו להקטרה וחציו להרמה. מחצות הלילה זה כבר לא זמן הקטרה, אלא זה זמן הרמה. שוב, היה אפשר להתפתות ולהבין את זה, מצוין. כל מה שאחרי חצות הלילה כבר אי אפשר להקטיר, כי זה כבר הזמן שמרימים, זה כבר הזמן של תרומת הדשן, שמניחה שכל מה שהיה כבר נתעכל. אבל זה לא נכון.
כמו שאמרתי מקודם, וגם נפסק להלכה, שאם האיבר הוא עדיין נע לגמרי, עדיין לא שלטה בו האש בכלל, בלשון הגמרא יש בו ממש, ודאי שצריך עדיין להקטיר אותו. ובאמת אומר דור בצדק, הקטר איברים כל הלילה, אלא, מי שזוכר את הגמרא בברכות, שחכמים, המשנה בברכות, שאומרת שהקטר איברים מופנרים עד חצות כדי להרחיק את האדם מן העבירה. הרמב״ם, בפירוש המשנה כאן אצלנו, מזכיר את אותה משנה בברכות, ונוטה לקשור את הנושא הזה של חצות הלילה, גם כן לעניין הזה של להרחיק את האדם מן העבירה. אבל הרמב״ם עצמו במשנה תורה לא פירש ככה, והבין שהדין של חצות הוא דין עקרוני שנלמד מן המקראות, שמחלקים את הלילה חציו לכך וחציו לכך. ובכן, באמת דברים שעדיין יש בהם ממש וצריכים הקטרה הזה כל הלילה, אבל אותם דברים שהם בתווך, שאני מתקשה להחליט, השריר האלה שאני מתקשה להחליט אם ככה או ככה, אז אני נאמן לפסוקים. בחצי הראשון של הלילה צריך להקטיר אותם, בחצי השני של הלילה צריך, זה כבר זמן הרמה, ולכן לא מקטירים אותם יותר. מה הרמה אומר שזה דורייתא? לא, שלא להרחיק את האדם מן העבירה, הרמה לא מזכיר פה את הדין הזה. כדי להרחיק מן הפשיעה הרוחנית, שנקטיר למורים ועבירה? לא, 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 אתה מדבר על דין לכתחילה שלא מקטירים, אני מדבר על החלוקה בשרירי בין קודם חצות לאחר חצות. זה לא ההלכה הזאת. כשהרמב"ם פירוש המשנה מדבר להרחיק את האדם מן העבירה, העבירה היא לזרוק את ה... לא, העבירה היא הכוונה שאחרי חצות הלילה אני לא מתעסק יותר עם הכתרה. אני חושש מכך שאני אזרוק איבר דקה לפני תרומת הישן, ואז אתרום אותו לפני שהוא... לא, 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 להרחיק את האדם מן העבירה, הכוונה שאני אזרוק את האיבר דקה אחת אחרי עלות השחר, ואז הוא נפסל בלינה. אם לא זרקתי אותו בזמן עד הבוקר, פסלתי אותו בלינה. זאת הבעיה. ותכף נגיע גם ללינה. יפה, אז זו עמדתו של רב. מי דבריו כהנה, בכל יום תורם את המזבח מקרות הגבר או סמוך לו מלפניו ומאחריו. בסדר? לפנות בוקר, עלות השחר. ביום הכיפורים, בחצות, ברגלים, באשמורת הראשונו. כלומר, כבר בשליש הראשון של הלילה תורמים תרומת הדשן. ויסל כדאיתך מחצות דאורייתא. כלומר, אתה לומד מן המקראות שרק אחרי חצות הלילה זה זמן הרמה, ועד אז אי אפשר לתרום תרומת הדשן. היכי מקדימינה, איך אתה יכול ברגלים לתרום באשמורת הראשונה עוד לפני חצות? אמר רבי יוחנן, וכאן יש ריב גדול מאוד, ואתם רואים את האריכות הרבה בין רש"י לתוספות, האם לגרוס את המילים שבסוגריים? ההיכי מאחרינן כולה למדים שלא גורסים. השאלה אם לגרוס את המילה אלא. מילים אחרות, האם רבי יוחנן חולק על רב, אלא אמר רבי יוחנן, דהיינו שהאמירה הקודמת שיש לפני חצות ואחרי חצות לא רלוונטית ונדחתה, התוספות, גם הרמב״ם, לא גורסים אלא. אלא מבינים שזה על גבי המאמרה הקודמת. כלומר, לגבי דין שרירי, באמת, נאמר ההלכה של חצות. עד חצות זה זמן הקטרה, אחרי חצות זה זמן הרמה. אומר רבי יוחנן, אבל שאלת איך, האם אפשר, זה שאמרתי ששרירי הם חצות, האם זה אומר שאי אפשר לתרום לפני חצות? לא, אפשר גם לתרום לפני חצות. אמר רבי יוחנן, יש גזרת הכתוב נוספת. ממשהו שנאמר כל הלילה, איני יודע שעד הבוקר. ומה תלמוד לומר עד בוקר? תן בוקר לביקרו של לילה. כלומר, תזריח את השמש כביכול באמצע הלילה, דהיינו, תרומת הדשן אנחנו יודעים שהיא לא סוף עבודת היום הקודם, אלא פתיחת עבודת היום הבא. תן בוקר לביקרו של לילה, הכוונה עוד באמצע הלילה אתה יכול לומר, לעניין מסוים כבר הגיע הבוקר, אני כבר יכול לתרום את הדשן, אף על פי שעדיין ודאי לילה, כי אני כבר רוצה להיערך לעבודת היום הבא. הלקח כל יום המקרות הגבר סגי. ביום הכיפורים משום חולשת דכהן גדול, מחצות, דנים כאן התוספות, וגם ביום מה הקשר לחולשת דכהן גדול, הרי בפשטות תרומת הדשן ביום הכיפורים לא חייבת לעשות על ידי כהן גדול, אלא יכולה לעשות על ידי כהנים אחרים, והתשובה היא משום חולשת דכהן גדול, הכוונה צריך לעשות תרומת הדשן מוקדם, כדי שהכהן הגדול יוכל להתחיל לעבוד מיד בבוקר, כאשר הצום עדיין לא חזק. בסדר? כלומר, כאשר עדיין הוא לא תשוש מן הצום, כדי שהכהן יוכל מיד, כשאיר כל פני המזרח עד שבחברון להתחיל לעבוד, אתה חייב להקדים את תרומת הדשן לחצות הלילה. וזה משום חולשת דכהן גדול, ולכן בחצות, מה? אפשר לתקן לפני, למה זה סותר? לא, לא צריך לפני, אבל ברגלים, דנפישי קורבנות וקדמי, ודקדמי, עתו ישראל, מהשמורת הראשונה, כדי קטן, נסייפה לא הייתה קריאת הגבר מגעת, עד שהייתה הזרה מלאה מישראל. כלומר, יש המון קורבנות ברגל, ממילא מצטבר המון דשן על המזבח, ממילא צריך לעשות הרבה סדר, כי כבר בקרות הגבר, ההזרה כבר תהיה מלאה מישראל, שרוצים להתחיל להקריב את הקורבנות של היום הבא, ולכן ברגלים הקדימו הרבה יותר. סוף דבר, תרומת הדשן מדאורייתא לא תלויה בחצות לילה. אפשר כבר מאשמורת ראשונה. אילו זה היה תלוי בחצות לילה, לא יכולים היו חכמים לתקן מאשמורת ראשונה. ולכן תרומת הדשן לא תלויה באשמורת ראשונה.
אסחה, תומת השן לא תלויה בחצות הלילה. אף על פי כן, כאמור, אם לא גורסים את המילה, אלא כמו שמעריכים התוספות, אף על פי כן, לעניין שרירי, כלומר לעניין אותם איברים שאני לא יודע להחליט האם זה כן הכתרה או לא הכתרה, יש משמעות לחצות הלילה. ועל כן, אם פקו לפני חצות הלילה, מחזירים, אחר חצות הלילה, לא מחזירים. ועכשיו מתחילה התסבוכת האמיתית. איתמה, פרשו קודם חצות והחזירן אחר חצות. כלומר, הם עפו מהמזבח לפני חצות, והוא החזיר אותם למזבח אחרי חצות. רבא אמר, חצות שני עוקלתן, כלומר, התקיים בהם דין עיכול רק בחצות הלילה למחרת. כי למדנו מהפסוקים שזה מה שקובע, חצות הלילה. בחצות הלילה הם לא היו על המזבח. ולכן הם צריכים לחכות עד חצות הלילה של למחרת, כדי שיהיה בהם דין עיכול. רב חיסדא אמר, מה פתאום? עמוד השחר עוקלתן. ברגע שהגיע הבוקר, מבחינתנו זה כבר נחשב מעוקל. אמרי בי רב, מה הייתה עמד הרב חיסדא? מה חצות שאין עושה לינה? קורבן שלא היה למזבח, לא נפסל בלינה בחצות הלילה, זה עדיין לילה. ובכל זאת הוא עושה עיכול, אז עמוד השחר שעושה לינה, שוודאי, מה זה אומר שהוא עושה לינה? שהוא ודאי סיים והשלים את כל העבודות של היום הקודם. אם הוא סיים והשלים את כל העבודות של היום הקודם, אז ודאי שמבחינתנו גם היה עיכול. עמוד השחר שעושה לינה, אין עוד דין שעושה עיכול? אני שנייה אחת שכחתי להתייחס לתוספות הארוך הראשון בדף פי ועמוד ב', אבל עכשיו נזכרתי שלא דיברתי עליו. הגמרא מדברת עושה עיכול או לא עושה עיכול, פקו ממילא או לא פקו ממילא. תוספות שואלים, האם הדבר הזה מדבר גם על המציאות? תרומת הדשן, כאמור, מה זה דשן? דשן זה הקורבנות המעוקלים, הקורבנות שנשרפו על גבי המזבח. אומרים התוספות, נו, ונניח שחצות עושה עיכול בשרירי. אז זה אומר שאחרי חצות הלילה אפשר לקחת את השרירי ולתרום מהם תרומת הדשן? כי הרי לכאורה הם עדיין שרירי, יכול להיות שהם עדיין קשים. דשן אמור להיות משהו יותר רך, שאפשר לתרום אותו במחתה. והתוספות מריחים להסביר שלא, שלא קשור אחד לשני. יש שאלה מהו דשן שאפשר להרים אותו, ובשביל זה באמת צריך להיות דשן. יש שאלה אחרת, מה קיים בו דין הכתרה? וכאן מחדשת הגמרא שדין הכתרה תלוי לא רק במציאס, לא רק בשאלה האם זה נשרף או נחרח וכו', אלא גם בזמן. ועל רקע זה מובן הדיון הבא, מה שקראתי עכשיו, בין רבא לבין רב חיסדא. כלומר, יש את המצב האידיאלי, שבו זה ממש נשרף ונעשה דשן על המזבח, ואז גם אפשר לתרוע ממנו, אבל יש את השאלה אם קיימתי מצוות הכתרה. ולקיים מצוות הכתרה, זה תלוי גם בזמן בחצות הלילה. ממילא נשאלת השאלה, מה קורה אם בחצות הלילה הוא לא היה על המזבח? רב חיסדא אומר, קיים מצוות הכתרה בעלות השחר, רבא אומר, צריך לחכות עד חצות הלילה של מוחרת. ממשיכה הגמרא ואומרת, פרשו קודם חצות והחזירן לאחר עמוד השחר. כלומר, מי לפני חצות עד אחרי עמוד השחר הם לא היו על המזבח. פרשו קודם חצות והחזירן לאחר עמוד השחר. רבא אמר עוד פעם, חצות שני עוקלתן. כלומר, נחכה עד חצות של מחר. רב חיסדא אמר, אין בהן עיכול לעולם. אבוד. לא נמצא מה שהתיר אותה. עכשיו, מה זה אין בהן עיכול לעולם? אם יישארו על האש לעולם ועד, אז ודאי שהם יהפכו לדשן ולפחם ולאפר. מרשי, אין בהם עיכול לעולם לעניין נתר מעילה. כלומר, אמרנו שברגע שקיימתי בהם חובת הכתרה, נעשית מצוותו ויצא מידי מעילה. הדבר הזה שפקע מעל גבי המזבח קודם חצות וחזר לאחר עמוד השחר, מה שקוראי בלשוננו נפל בין הכיסאות. אין מה שיתיר אותו מאיסור מעילה. כי חצות לילה לא יתיר אותו, הבוקר לא יתיר אותו, וממילא הוא נפל בין הכיסאות. רב חיסדא אמר, אין בהם עיכול לעולם. מה תקיף לרב יוסף? ומן לאימא לן דחצות בראש המזבח משווה לו עיכול, דילמה כל אחד דמשכחת לו משווה לו עיכול. כלומר, מה פתאום? הרי אם אתה אומר שהפונקציה היא פונקציה של זמן, הכוונה שאחרי חצות הלילה לא מקטירים יותר. כל מה שהוקטר לפני חצות הלילה הוא קטר. ולכן אף על פי שהוא שרירי והוא פקע מעל גבי המזבח, סוף סוף הוא קטר. ולכן רב יוסף חולק בתוקף על רב חיסדא ואומר, מה פתאום? חצות הלילה בכל מקרה, גם אם הוא לא על המזבח, חצות לילה מקיים בו דין עיכול ומוציא אותו מידי מעילה. שלחו מיעתם, הלכה כרב יוסף. התמרנמי, אמר רבי חייא בר אבא, פרשו קודם חצות וחזירן אחר חצות, לא נהנין ולא מועלים, כלומר שכן מדאורייתא לפחות יצאו מידי מעילה, וכן תנא בר כפרא, פרשו קודם חצות וחזירן לאחר חצות, יוצאין מידי מעילה. אמר לרב אבא לאביי, וכי מאחד שלחו מיתם הלכתה כרב יוסף. ואמר רבי חייא בר אבא, וכן תנא בר כפרא, בכל זאת אמרו כמו רב יוסף. אז רבא ורב חיסדא ממאי פליגי, אז למה רב חיסדא אומר שאין להם עיכול לעולם? אמר לי, בשמנים. מה זה בשמנים? כוונה לחתיכה, כמו שהתחלנו את הסוגיה. חתיכה מאוד מאוד שמנה ודשינה. אתה עובד עליי? אומר רב חיסדא, בסדר, אני מבין שבעיקרון רב יוסף צודק, שחצות לילה עושה עיכול, זה דין בזמן. אבל אי אפשר עד כדי כך לעצום עיניים מהמציאות. אם זה חתיכה שמנה, שאתה רואה שהיא
ממש בשר נע ושמן שעוד לא נעקל בכלל ולא הוקטר בכלל, מחי טייסי. כל המחלוקת היא בשרירי, לא? מה? כן, היא חינמי. ולכן באמת שהגמרא כאן אומרת בשמנים, היא חוזרת לאותה נקודה ואומרת, דע לך שאם יש חתיכה מאוד שמנה ועגונה, בזה ודאי שלא יתקיים שום עיכול. טוב, רציתי לגמור לגמרי, אז לא סיימנו, יש לנו קטע קצר לגבי לינה מועדת בראשו של מזבח, אבל הוא פחות מסובך. עיקר התסבוכת כאן קשורה לנושא של שרירי ושמני. אם אתם רוצים לראות, אז מעניין מאוד, ראיתי בשערי היכל שיש דיון שלם לגבי פסיקת ההלכה. אם אתם רואים, כתוב בגמרא שלחו מטעם הלכתא כרב יוסף. ראינו כבר שאנחנו לא אומרים דברים כאלה בזבחים, כי אנחנו אומרים הלכתא למשיחא. אז הם מאוד אוהבים את זה, שיש כאן ממש דיון שלם, פסיקת ההלכה, מי שרוצה יכול לראות שם. ערב טוב לכולם.